מה קורה חברים? כאן אתה קוראים מראל, והיום אני אראה לכם סרטון של קצת תפיסת פוקימונים, כי אני פה באילת ובחופשה, ופשוט השחקן לא מפסיק לרוץ ממקום למקום, כי לא יודע, אולי הקלטה לא כל כך טובה או משהו כזה, אבל אין לי הרבה פה כדורים, אז אני אעשה סרטון מהיר של כמה דקות. אז כן, וכל הזמן השחקן רץ ממקום למקום, שאם במציאות, אם כאילו במשחק הוא רץ נגיד לפה וזה קורה, אז זה אולי 200 מטר ממני או משהו כזה. אז כן, אז יש פה מכון צהוב עם לפרס מאפן ועם סנורלקס, שאותו אני הכי רוצה. ובינתיים אני כל פעם בסרטונים קצרים כאלה שאני מחכה שיקפוץ איזה משהו, אני אראה לכם במה אני מתחדש בדרך כלל. אז ככה, אתמול בלילה היה פה גולבת של 917, ואני עדיין אוסף מלא קנדיז ומלא מלא סוכריות על מנת לשפר, לעשות איבולבים, מלא איבולבים ולהפעיל לקי-אג, כי אני לקי-אג. והסייטר הזה אני חושב הוא חדש, זה מאצ'אפ של אתמול, אני גם חסכתי בשבילו גם לקיובון. אז אני חושב אני לא יודע אם לשים לקי, כי אני לא יודע אם יש לי בדיוק, אופה, מה שנראה לי קפץ פה, לא. אז אני חושב שכן, אני אשים לקי-אג האחרונה שלי, ופשוט אני מתחיל לשפר. אז ככה, נלך דבר ראשון, לא, גולדוק הוא כבר משופר, טעות שלי. גולבטים, לגולבטים. נלך פה לזה, אולי יש לו? לא, חבל באמת. נידורינו אין. טוב, יש לנו פה את המאצ'ופ הזה. אז פיתוח הראשון למאצ'ופ, 573. לא בודק IV ושטויות כאלה. אני לפי דעתי, דרך המשחק היא לא, זה לפי דעתי רק האישית, זה סוג של רמאות, זה לא רמאות, אבל זה סוג של, כי אתה, הרי יוצרי המשחק לא התכוונו לזה שאתה 920, אוקיי, הוא הולך להיות מאצ'אפ מאוד חזק, ואת המרווק. אז יוצרי המשחק לא התכוונו לכך שאתם פשוט תדעו מה ה-IV של כל דבר. הם פשוט רצו לעשות משחק שאתם פשוט תעשו מה שיותר חזק או מה שיותר טוב בשבילכם, וכל אחד בדרכו האישית. לא אכפת לי אם אתם בודקים IV, זה הכיף שלכם אולי. או משהו קפץ ואני באמצע לעשות רגיסטרד. אוקיי, אולי. אוקיי, 507. כן, הם תמיד באים פה חזקים. משהו פה מאוד מוזר לי, כי אני פה כבר יומיים ואני משחק, וכל פעם במלון שלי פה, אני באילת, כל פעם יש פה פיג'יוטו. עכשיו זה פיג'יוטו בא בכמויות אדירות, כאילו, מה קפץ? מיהו. וגם אני עכשיו התחלתי לאסוף קצת מיהו, אתם יודעים, ככה בשביל הקטע של הפרז'ן, לעשות פרז'ן חזק. אני אוסף, אני מחכה שיהיה לי מיהו של איזה 500 לפחות, או שאולי אני אשדרג אם יש לי עכשיו מספיק. אבל כן, אני מחכה שיהיה לי איזה 500. אם יהיה 400, 450 אני אשפר. אם אני ארצה ככה רק בשביל ה-XP, אז כן. אז בסדר, לא אכפת לי. נמשיך בענייננו. פה אני יכול, לא, עוד 3, אני אעשה עליו סרטון בנפרד. כן. אני פה מחכה. סטארני? לא. אותו אפשר? נראה לי אני אעשה לפי השם, ואז פשוט אני אראה את כולם. אם יאו, יש לי 390. אני אעשה לו עכשיו לפרז'ן. לא אכפת לי אם הוא יצא חזק או לא, אני פשוט רוצה את ה-XP. או שלא. כדאי או לא כדאי? פה 388. אני לא יודע, לא. נראה אולי בסוף, אם לא יהיה למה. אוקיי, אין לי כל כך מה לעשות עם פרסקט, גם ככה אני לא הולך להשתמש בו.
אני כל כך חיכיתי, אני רציתי לאסוף יותר, רציתי לאסוף איזה 120. פתאום היה לי זמן פנוי ואמרתי, טוב, אני אעשה סרטון קצר על כל האיבולבים האלה. ווואו, אני מקווה שהסרטון לא יערס. הופה, מה קפץ? טוב, עוד דקנס. אז נראה לי שאני פשוט אעשה עוד 2-3 פיתוחים. נראה לפי הזמן הקצר שיהיה לי. ואני פשוט אעצור את הסרטון. ייגמר הסרטון. סרטון של 6 דקות, אם לא יודע כמה פיתוחים. נראה לי עשיתי כבר 3 פיתוחים. אז גם אל תגידו למה אתה אומר פיתוחים, תגיד אבולבים. אני פשוט מדבר בעברית. אבולב זה באנגלית, פיתוח זה בעברית. אז עכשיו, התמסחרת. מי שהבין, המבין יבין. למה אמרתי שהתמסחרתי? הופה. אבל לא התמסחרתי. עדיין אין לי אמא. 1320 XP. ספירו. פה כדור אחד. גם אגב, היה מלא תפיסות פוקימונים פה בסרטון הזה. היה אולי, אמנם לא כל כך, לא איזה בלסטויז או ויינוזור, אבל עדיין פוקימונים טובים. שעוזרים לי, לא טובים, אבל הם עוזרים לפחות. אז נראה לי כן, עוד 2 פיתוחים והופה, מה זה? אני לא יודע. טוב, בוא נעיף אותו. טוב, אני אחר כך אעיף, פשוט עכשיו אין לי את הזמן לזה. אני רוצה לסיים את הסרטון הזה. כי הזמן שלי קצוב. אז כן, אני מעיף אותו רק. ומה יש לי פה 2 מאצ'וק. רגע, אמור להיות פה משהו קטן. הופה. לא, נשמור את הקנדי. אם יש לי אחד של... אוקיי, זה הולך להיות מעניין. PG אוטו 651, אני מהמר הגיע ל-1000 לפחות. 1010, PGיות 1010. ואם אתם שואלים למה אין מוזיקה, זה כי קיביתי את זה, זה מוזיקה מעצבנת רצח. עכשיו יש משהו אחד בשם שלנו. למה לא קראו לשני PGיות ולאחרון PGאוטו? 1146, זה הכי חזק שפיתחתי עד עכשיו. what the fuck. אני שמח. פיקאצ'ו, מה נשמע? פה אפשר? טוב, אז נשמור קצת לסרטון הבא. תודה שצפיתם. רגע. לא. טוב, אז נשמור קצת לסרטונים הבאים. תודה שצפיתם. אני הייתי טאקו גיימר אייל. תעשו סאבסקרייב אם אתם אוהבים את הערוץ שלי, אם אתם אוהבים את התוכן שלי, אם אתם אהבתם את הסרטון הזה, תנו לייק לסרטון עצמו. כמו שאמרתי כבר, ואני אומר בפעם השלישית, אני הייתי טאקו גיימר אייל. תודה שצפיתם. להתראות.